כשישאלו אתכם מה עשיתם בקיץ, ספרו שחגגתם בטירוף, שהייתם במקומות חדשים, שפגשתם אנשים מעניינים. ספרו שהתאהבתם ונשבר לכם הלב, ואז התאהבתם שוב. ספרו שקיץ זה הזמן שלכם. הוט מציגה קיץ 2012. כשישאלו אתכם מה עשיתם בקיץ, תספרו הכל, או לפחות את מה שמותר. קיץ 2012 בהוט, זה הזמן שלכם. הוט, תהנה מכל רגע.